היום אנחנו נדבר על אפליקציית וואטסאפ. לרוב האנשים יש אותה בטלפון, והיום אנחנו נראה איך להתקין אותה גם במחשב. אם היא בטלפון, אז למה שנרצה להתקין אותה במחשב? לדעתי האישית, הרבה יותר נוח להתכתב ולכתוב הודעות בעזרת המקלדת של המחשב, כי היא הרבה יותר גדולה. אז בואו תראו איך מתקינים את וואטסאפ במחשב. זה האתר שממנו מורידים ומתקינים. יש דרכים נוספות, אבל אני מדגימה כאן דרך האתר הזה. הקישור לאתר יהיה למטה בתיאור הסרטון שתוכלו להיכנס ולהגיע. קודם כל כתוב לנו כאן שאפשר להתקין את וואטסאפ גם על מחשב PC וגם על Mac. וכאן למטה יש מידע נוסף, שימו לב, חשוב מאוד שתקראו את זה. אפשר להתקין וואטסאפ במחשב רק אם יש לכם Windows 8 ומעלה, ואם מערכת ההפעלה שלכם היא 32 ביט, אתם צריכים ללחוץ כאן. וכאן כתוב לנו שאנחנו חייבים שיהיה לנו וואטסאפ בטלפון. וכמובן יש כאן את כל התנאים וההסכמים, אז אם זה חשוב לכם, תקראו. מערכת ההפעלה שלי היא Windows 10 64 ביט, ולכן אני לוחצת כאן על הכפתור הירוק. בחלונית שמופיעה אנחנו צריכים לקבוע איפה לשמור את הקובץ, את קובץ ההתקנה. תשמרו את הקובץ איפה שמתאים לכם, באיזו תיקייה שאתם רוצים או על שולחן העבודה, מה שתרצו, ותלחצו כאן על כפתור Save. תזכרו איפה שמרתם. כאן אצלי ההורדה מתבצעת למטה, ואפשר לראות שההורדה הסתיימה. אם אצלכם לא הופיעה החלונית לשמירת הקובץ, אז רוב הסיכויים שזה נשמר לכם בתוך תיקיית הורדות, אז תבדקו בתיקיית הורדות, תיקיית Downloads. אני הגדרתי איפה לשמור כי הייתה לי את החלונית. וכאן למטה יש לי את הקובץ. אני עושה כאן קליק ימני על הקובץ, ואני פותחת את התיקייה שבה שמרתי. כרגע אני בסייר הקבצים, בתיקייה שבה שמרתי את קובץ ההתקנה. זה קובץ ההתקנה. אז קודם כל, לפני הכל, אנחנו עושים קליק ימני, ואנחנו עושים סריקה עם אנטיווירוס. ועכשיו אפשר להפעיל את הקובץ ולהתקין את הוואטסאפ במחשב. עושים קליק שמאלי כפול. בשלב הזה יש לנו כאן הודעה מסוימת, ואומרים לנו בדיוק מה לעשות. אנחנו ניקח את הטלפון שלנו, ואנחנו ניכנס לוואטסאפ בטלפון. פשוט לפתוח את האפליקציה. וכמו שהיה כתוב בהודעה, לוחצים למעלה על שלוש הנקודות, כמו שסימנתי. ולוחצים על וואטסאפ ווב, כמו שסימנתי. אחרי שלחצתי, קיבלתי את המסך הזה. אם גם אתם רואים את זה, תלחצו למטה איפה שכתוב בסדר הבנתי. בשלב הזה יהיו הודעות שונות שיופיעו לכם כדי להמשיך ולהתקדם. אז אם אתם רואים הודעה כזאת, פשוט מאוד תלחצו על המשך. ואם מופיעה לכם הודעה כזאת, זה אומר שבעצם מבקשים גישה כדי להשתמש במצלמה ולצלם את הקוד שראינו קודם. אז תלחצו על המילה "התר". ואחרי כל התהליך הזה, אתם אמורים לראות בטלפון שלכם את המצלמה פועלת. תחזיקו את הטלפון, תכוונו את המצלמה בטלפון שתסרוק את הקוד. בשלב הזה, אם סרקתם בצורה תקינה, הוואטסאפ אמור להיפתח לכם על המסך. ובשלב הזה אתם יכולים להשאיר על המסך רק את החלונית של הוואטסאפ, כמו שזה מופיע אצלי, ולסגור את כל החלונות הנוספים. אם למשל סייר הקבצים פתוח, אתם יכולים לסגור אותו, וכמובן גם את דפדפן האינטרנט, רק כדי שיהיה לכם יותר נוח לעבוד ולראות במה מדובר. קודם כל, שיהיה לכם על שולחן העבודה את הסמל של הוואטסאפ, כמו כל תוכנה, כמו שמופיע כאן אצלי. אז זאת בעצם החלונית של התוכנה. כדי להשתמש בוואטסאפ במחשב, אתם צריכים להיות מחוברים לאינטרנט בטלפון הסלולרי. אתם לא חייבים להיכנס לוואטסאפ בטלפון, אבל אתם כן חייבים להיות מחוברים לאינטרנט. וכמובן כמובן שיהיה לכם חיבור אינטרנט גם במחשב עצמו. אז בואו נראה מה יש לנו כאן.
בכל השטח הזה יופיעו לכם אנשי הקשר שלכם. כדי להתכתב עם אחד מאנשי הקשר שלכם, פשוט תלחצו עליו, ותופיע לכם כאן כל ההתכתבות, כל השיחה שלכם. כמו שאמרתי בהתחלה, הרבה יותר נוח לעבוד עם המחשב, כי יש כאן מקלדת הרבה יותר גדולה. ובואו נראה מה יש לנו כאן למעלה. קודם כל כאן בצד יש את הפרופיל האישי שלכם, שאם אתם לוחצים על זה, אז יש לכם את כל ההגדרות שלכם. ופה יש את הסמל של קביעת סטטוס. אם אתם רוצים לכתוב כמה מילים, שידעו מה אתם עושים, איפה אתם נמצאים, או כל דבר שתרצו, זה ממש לא חובה. כמובן שיש את כל הדברים האלו גם בטלפון, גם באפליקציה עצמה. כאן יש לנו את הפלוס שמאפשר לנו לעשות שיחה חדשה, התכתבות חדשה, צ'אט חדש. וכאן יש לנו את שלוש הנקודות שכוללות את כל האפשרויות וההגדרות. ובהגדרות יש גם את האופציה להתנתק. אם תלחצו על התנתק, הוואטסאפ במחשב ייסגר באופן מוחלט ואתם תהיו מנותקים. ואם תרצו לפתוח את הוואטסאפ פעם נוספת ותלחצו כאן על הסמל, אתם תצטרכו לעשות שוב את אותו תהליך של סריקת הקוד. אתם לא חייבים להתנתק. אתם יכולים פשוט לעבור לכאן ולסגור את זה ב-X, כמו כל תוכנה. אז אם אתם סוגרים את זה ב-X, אתם יכולים לחזור לכאן, לפתוח את התוכנה מחדש ולהתחבר באופן ישיר. כמובן, שוב, כמו שאמרתי, להיות מחוברים לאינטרנט בטלפון. וזה למעשה הרעיון הכללי של שימוש בוואטסאפ במחשב. עד כאן להפעם, מקווה שנהניתם ושלמדתם דברים חדשים. אתם מוזמנים לעשות לייק ולשתף את הסרטון. ואם אתם רוצים להישאר מעודכנים, תלחצו על כפתור, יירשם כמנוי ותקבלו הודעה בכל פעם שאני מעלה סרטון. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, אנחנו ניפגש בסרטון הבא.